אה, ילדים? כן, כן. בני כמה? שניים. אתה חושב? איפה השארתי אותו? אה, בגן, כי בינימד, יאללה, ידעתי שחסר. ארבע? עוד מעט ארבע ואחד? מה זה אחד? כאילו שנה? בן אחד. אגב, אני לא מבין למה חוגגים לילד בן שנה יום הולדת. זה אני לא מבין, תמיד כאילו, הוא לא יודע שיש לו יום הולדת. הבן אדם חרבן על עצמו, בואו נגיד את האמת, הוא לא... הוא לא יודע, תמיד זה רק בשביל ההורים, כאילו, וזה, ואז כולם יושבים, אוכלים, והילד בעגלה עם הבת של... פעם אחרונה שראיתי את כולכם ביחד, חתכו לי את הזין, אז... לא טוב לי. זהו, האמת, אני עבדתי מלא עבודות בחיים. מה אתם עובדים, אגב? מה אתם עושים? מלצרות. מלצרות את עובדת? מה? בלונה פארק אתה עובד? פה בתל אביב? מה, בתור מה אתה, מה, אלה ששמים את הרגל, זה? מה אתה? מפעיל את האנקונדה. מפעיל את האנקונדה? יא. מה אתה מתחרות? כן, בטח. אני תמיד, כל בוקר אני קם ואומר, אלוהים, בבקשה. עזוב סטנדאפ, עזוב כוס אומו, תן לי אנקונדה. לא עבודה, אנקונדה, אנקונדה. אתה בסדר אחרי? מה, אתה חייל? כן, איך רואים, איך רואים חייל? אתה יודע איך הוא ישב עכשיו ככה? איפה אתה חייל? איזה חייל. אתה רואה, מי אתה? כן, המפקד. איפה אתה חייל? איפה אתה משרת? בחימוש? מה אתה עושה שם? אתה בסדר? אתה עייף? אין, תקופה של הצבא זה הכי עייף. תקופה של הצבא, אתה אומר, יאללה, תן לי אלוהים, תן לי שם טיפה לישון, ועד שזה מגיע לשעת מימים, אתה אומר, או, מצוין, הוא יחפור, אני אשן קצת. הוא מתחיל לחפור כזה, צהל הוא דבר חשוב, צהל הוא צהל, וצהל הוא צהל, הוא לפלא, ואתה מגיע למצע, אתה לא מצליח להחזיק את העיניים. הוא מדבר, אתה כזה, יואו, אני רואה את הכפולה, אני רואה אותו. מה, יש לו פלאפל על הכתפיים, אולי אני אוכל איזה אחד. פתאום הוא קולט אותך, אומר, קום! אתה רואה את העץ ההוא? אתה לא, הרגע התעוררתי, לא רואה כלום. ואחר 30 שניות היית שם! אמרו לו, כפח, ברבי, תום וג'רי לא מגיע שם 30 שניות. אתה חוזר לו אחרי דקה, אומר לך, אתה לא בני בזמנים? 30 שניות היית שם! אמרו לו, כפח, לפני דקה הייתי שם, אין שם כלום, תאמין לי, זה... אז יפה, תשען אחי, אל תפריע לעצמך, אל ת... אתה, אדוני, מה אתה עושה בחיים? איך? עובד על מונית? די. נה, כן, יפה! יפה, אתה רואה מה אומר שהנוער טיפש, בבקשה, היית? היית? מונית? מונג! נכון! אני לא מבין במוניות דבר אחד, זה שתמיד הייתי גר פה בתל אביב, הייתי עולה על מונית, אני אומר לו כזה, הייתי אומר לו כזה, לארלוזר, אמר לי, אתה יודע איך מגיעים? זה עבודה שלך, מה? זה כמו שאני הולך למסעדה, אני אגיד לו פיצה, אתה יודע איך עושים? איך אתה התחלת איתה? מה המשפט שלך היה? אהבתי. מה עשית? העברת לה את האוטו במונית שירות? איזה רומנטיקה, יאללה. וואי, מונית שירות הכי ס... אני עוד הייתי נוסע במוניות שירות שהיה את התקופה של ה... שאתה נכנס למונית, מכיר אליך, הוא סוגר לך את הדלת, אומר לך, אין מקום, עוד מישהו, שתי תחנות מישהו יורד פה בטבריה, בינתיים זכית בשרפרף הנשלף. כי אם אתה יושב על סיר של קאקי קטן כזה, כל הנסיעה אתם הבאה שלו, אני רק חרבן פה ויורד, אני לא... אתם מה, אתם בגיל 16 אתם מתחילים עם בחורות כאילו? באמת? גם אתה גיל 16? 17? באמת? אתם מתחילים בחורות? וואלה, לא יודע, משפטים יש? אור, בא לי מוכן, בוא, רוצה משפטים? תקשיב, משפט של זוהר, כן, נו מה? כן, יש לך משפט לבחורה כאילו? אני אליעזר, אתה גם משפטים מבוססים על ילדות כאילו. אני אליעזר, רוצה לשאול לי, אליעזר, אני דור, תביא לי מאחורה, מה זה ה...